תשמעו מעשה שהוא קשה מאוד לביצוע. היה יהודי שחבר שלו שותף איתו, מכר אותו, רימה אותו וגם הלשין עליו. הוא ירד בנכסיו, עברה תקופה, התאושש בחזרה וחזר לעסקים כמו בהתחלה. ביום אחד באו אמרו לו, ברוך השם המצב שלך שפר, אתה יודע שפלוני שהיה שותף שלך הוא נמצא במצוקה קשה והוא צריך עזרה, הלוואה גדולה. אני אתן לו הלוואה? זה שהפיל אותי, מכר אותי, לשין עליי, עשה לי את הכל שפשטתי רגל, אני, אתם באים אליי שאני אתן לו הלוואה? בסוף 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 החליט שהוא נותן לו, שהוא מתגבר. גם הוא שמע דרשה כזאת והחליט שהוא נותן לו. נתן לו, נפתח לו שערי שמיים, שנהיה לו חשק גדול ללמוד תורה, התחיל ללמוד תורה ברצינות, כתב ספרים בתורה בזכות הביטור. ולא רק זה, גם מתיקות בשבת הוא קיבל שלא היה לו מעולם. וכל זה למה? כי התורה נתיבותיה שלום והשבת היא שבת שלום, ובגלל שהוא עשה שלום הוא זכה לשתי המתנות, גם לתורה וגם לשבת המתוקה, ולשניהם נפתחו השערים ושניהם עלו ביחד, כל אחד בנפרד, בעשירות, בחזרה למה שהיו קודם. במה? שהוא ויתר, נתן הלוואה לזה שקבר אותו. אתם מאמינים דבר כזה? זה כוחות אדירים. אבל מי שזוכה, זה החלטה של רגע. החלטה של רגע. ובן אדם זוכה לכל כך הרבה.